למה רואים אותנו באנימציה? אני דמות מצוירת. נכון. השתלוי. אבל בוא נשחק השתלוי. יש יותר טוב. מה זה? צפו לי מזה. אפשר להחליף. אני מתה מזה. מחליפים כאן, מירי, לוחצים על זה. לא, אבל אין פה את מה שאני רוצה. תראי מה יש כאן, מירי. יש עוד הרבה כאלה. אקשן. רוצה? לא, ציורים. לא, תסתכלי על הקיר. הנה, קחי דגים. חדק. הנה, למה רואים אותי ולא רואים אותך? בואי אליי. בואי אליי. בואי אליי. נו, מה לעשות? נו, את רואה את עצמך בטלוויזיה שם? כן. למה? את יודעת למה? כי יש פה מצלמה. לא, כבר מצלם. תצלמי. לא! למה לא? לא. נו, בואי. למה לא? וואו. תראה את החדר הזה. אני אקרא. בית הממחר, העתיקות, איזה עתיקות. אי אפשר למכור כאן עתיקות. ממחר, צרפתי, איטלקי. עתיקות מן המאה ה-19, אנגליה. וואו, מה זה? אבא, מה זה? אני קורא. אני קוראת. אני. חדר ויקטורי, וואו, החדר הזה יפה. ה-60 של המאה ה-19. זה החדר הכי יפה. צלם. תסתכל על זה קדימה. שים אותה. חדר אוכל ג'ורג'י, סוף המאה ה-18. צלם. ג'ורג'יאני, לא ג'ורג'יאני. כאילו, רואים פה, אתה רואה פה עץ? כן. רואה פה עץ? מבעד החלון? עוד ראיתי ילדה? כן. פה, נבוא. זה אבל מה זה? יפה המיטה הזאת, אני אקריא. חדר גרמני בסגנון בדרמאייר המאה ה-19. בדרמאייר. בדרמאייר. חדר אוכל בסגנון המלכה אין תחילת המאה ה-18. איזה סגנון. מלכת אן, לא מלכת אין, מלכת אן. כאילו אנה. איזה סגנון מגעיל. כן, זה משהו עם הכלים ירוקים, זה לא משהו יפה. וגם אין פה מיטה. זה חדר האוכל כאן. זה החדר הכי יפה. שלמה, קום. שנות ה-90 העליזות פריז. שנות ה-90 העליזות בפריז. יפה מאוד. זה הכי יפה. שאנזליזה. זה הכי יפה. צלם את זה. כי אמרתי לך כבר לצלם בלווידאו. זה מה זה יפה בגלל הכלים והזהב הזה. בואו עכשיו נעבור. חדר צרפתי כפרי 800 בקירוב. הנה איזה מיטה יש להם ככה. תסתכל, פה יש את הילדה שלהם. והנה אמא יושבת ואבא, כן, נראה לי. ופה יש להם כאילו, אפשר לשבת שם, ויש להם פה לצפות בחלון, בחצר. רואה שם את עצי הברוש. רואה באור? רואה? כן, יש שם משהו. ופה שחמט. חדר מגורים
בסגנון אמריקני, אמריקני. מוקדם תחילת המאה ה-19. מוקדם תחילת המאה ה-19. אני לא רציתי ללכת להצגה, המוזיאון זה יותר טוב. חדר אוכל ספרדי, זה המאה ספרד. ה-18. רגע, אבל מה זה שם הארון? תסתכלו מי שיושב בתוך הארון. תמונה. לא, זה כאן מישהו, כן, מוזר כזה. תמונה. אבא עוד לא להתבונן. איזה כלים מוזרים. כלי אוכל כאלה. זה יפה החדר הזה. נכון. בא לי לקרוא. שלמה. חדר הולנדי במאה ה-17. חדר הולנדי, לא הולנדי. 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 עכשיו, רגע, תראה לי פעם. סטודיו, לא סטודיו. פסנתר. כן. סטודיו במונמרטר. מונמרטר זה בפריז. פריז בשנות ה-70. בואי, תראי, אני אסביר לך. למה סטודיו? סטודיו זה בדרך כלל היה שייך לכל מיני ציירים או מוזיקאים. הנה, את רואה? אבא הדליק פה אש אמיתי עם אבן זוהרת, ויש פה פסנתר כמו אצל... כן, כי יכול להיות שהוא מוזיקאי. והנה, את רואה שגם כן הוא מצייר. והנה תמונות, מה זה מהממות? הנה. יש פה מדרגות. זה החדר הכי יפה. אבל תעשה זום. ויש פה חדר אכילה ושינה. זה מגניב. זה החדר הכי יפה. כן? עכשיו, תן לי דקה לצלם. אני רוצה לעשות ככה סיבוב. אני רוצה. רגע. עכשיו. תעשי את זה מהר. חדר אכילה. חדר שאני אוהבת. רק מצלמת את החדר שאני הכי אוהבת. איפה הוא? הנה. החדר שאני הכי אוהבת. ככה. יאללה, בואי. לא, שלמה, תסתכל על תמונה, לא לשחק. אבא, זה כאילו מתקרב אליי. נכון. אז קחי אחורה. תסתכלי מאחורה, זהו. תסתכלי מפה. זהו? יאללה, תתלו. שלמה, בוא. לא, שלמה, תסתכל על תמונה, לא לשחק. אבא, זה כאילו מתקרב אליי. נכון. אז קחי אחורה. תסתכלי מאחורה, זהו. תסתכלי מפה. זהו? יאללה, תתלו. שלמה, בוא. לא, שלמה, תסתכל על תמונה, לא לשחק. אבא,
נכון. אז קחי אחורה, קחי אחורה, אחורה, אחורה. תסתכלי מאחורה, זהו. תסתכלי מפה. זהו? יאללה, תתלו. שלמה, בוא. לא, לא, שלמה, שלמה, תסתכל על תמונה, לא לשחק. אבא, זה כאילו מתקרב אליי. נכון. אז קחי אחורה, קחי אחורה, אחורה, אחורה. תסתכלי מאחורה, זהו. תסתכלי מפה. אני לי הסכת פוקה פוקה. נגברתי! למה? לכו, לכו. לכו תראו. אתם לא רוצים לראות? נו, בוא ניסע לסבתא כבר. בואי. ילדים, יש לי ילדים עייפים. המסכנים, רעבים, עייפים. אני רעבה. את רעבה, עצבנים, כן. כן. נכון. איזה חיה? דמוי איזה חיה? את נמר? צ'יטה? צ'יטה, אני צ'יטה. מירי, מה אהבת לראות במוזיאון היום? לא שומע. לא שומע. שלמה. כל לא נגמר מה אהבת לראות? לא יודעת. מה, שום דבר לא? את החושך הזה. את החושך? את החדרים הקטנים? כן, את החושך. אני לקחת... לא, אסור לצלם. גם יש פה אישה.